נשיקה מתוקה, כתבה ריקי זקן. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה במצח, ההופכת את כל החלומות לטובים. אפשר לתת נשיקה בלחיים, כאשר אנו נפגשים. אפשר לתת נשיקה בפתחת, תמיד היא משמחת, נשיקה של נחת. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. אפשר לתת נשיקה ביד, מיוחדת ליקירים, הופכת את כולם לנסיכות ואבירים. יש מקומות טובים לתת בהם נשיקה. וכל נשיקה ממך היא מתנה מתוקה.